תודה טלי. המערכת היום, מה הולך להיות? יש לנו הרצאה עכשיו, אחר כך אתם תצאו להפסקה, ואז עוד הרצאה באמת כלכלית יותר הפעם, יחד עם פאנל שיונחה על ידי פרופסור הלל שמיט, עם אנשים בשדה שעובדים בתחום של מניעה. אחר כך אני מקווה שכולכם תישארו איתנו לארוחת צהריים שתחתום את היום. אתם זוכרים שאמרתי לכם שאנחנו חיפשנו מישהו שידבר על מניעה והיה לנו קשה למצוא מרצה? אז מצאנו, ומצאנו אפילו בתוך הבית שלנו, בסופו של דבר. פרופסור רמי בנבניסטי מוכר להרבה מאיתנו מאוניברסיטת ירושלים, אבל הוא ערק לאוניברסיטת בר אילן, זה אחד מהשיוכים שלו, והשני זה שהוא ראש תחום מחקר והערכה במכון חרוב. אז רמי, אני מזמינה אותך, בבקשה. שלום לכולם, שמי רמי. הסיבה שאני נמצא לפניכם היום זה בגלל שאף אחד אחר לא התנדב. אבל אני שמח מאוד דווקא להיות כאן, אני מלמד אמנם באוניברסיטה, וחלק מהאנשים פה אני מכיר מההוראה, אבל אני מאוד שמח להיות ולדבר איתכם קצת יותר כשאתם בתוך השטח, גם כדי שלא תסכימו איתי וכדי שזה יהיה דיאלוג יותר מעניין מאשר המצב שבו אני מלמד ואתם כאילו לומדים, אלא שנהיה במצב שנוכל אולי אפילו לא להסכים, ואולי נשאיר לזה קצת זמן, במקום ארוחת צהריים נוכל לנהל דיון. אני התבקשתי להכין הרצאה לכם שהיא ברמה שהיא נועדה לתת רקע ומושגים בסיסיים, ואני מראש מתנצל אם חלק מכם שמעו את זה כל כך הרבה פעמים שהם יכולים לדקלם את זה טוב ממני. אני חושב שאני יכול לדקלם את זה טוב מכם, אבל מבחינת הנושא אני אשתדל לשלב דברים שאולי מאוד מאוד מוכרים, אבל אולי גם דברים שיפנו את תשומת לבכם לזוויות קצת אחרות, ואני מקווה שתסלחו לי על החלקים שהם יותר ברורים ומובנים מעליהם. אני אתחיל בכמה משפטים רק כדי לצאת ידי חובה למה אנחנו צריכים מניעה, משום שאני חושב שרובנו יודעים. אני אציג כמה מושגים בסיסיים. אני אציג מודל אקולוגי למניעה שמנסה לתת את התמונה הרחבה יותר, ואז אני אדבר על מספר דוגמאות לתוכניות מניעה, ועל חלק מהדברים בעקבות הערה, אחת ההערות שהיו פה, אני אוסיף גם לא מתוך המצגת, כדי אולי גם לאתגר את כולנו בעוד פרספקטיבה אחת בנושא של מניעה. וגם משפטי סיכום אם יישאר לי זמן, ואני לא אחרוג מעבר לזמן. אני חושב שכולנו יודעים שהרעיון שפגיעה בילדים יש לה השפעות קצרות וארוכות טווח לקהל הזה, אני לא צריך להגיד, ואנחנו מכירים אותם במגוון רב של תחומים, וגם לאורך זמן, גם לפעמים כשפגיעה שהיא פחות קיצונית באופן המיידי, אינה מראה תופעות מיידיות שניתנות לזיהוי, יש יותר ויותר סימנים שגם פגיעה ברמה נמוכה, לאורך זמן יש לה השפעה ארוכת טווח, בין היתר על ידי השפעה על מודלים פנימיים שמייצגים יחסים בין בני אדם, ואנחנו יכולים לראות אנשים מבוגרים, בעת הניסויים שלהם פתאום מגלים שחלק מהסגנון שלהם, חלק מהתפיסה שלהם של הטאצ'מנט, חלק מהתפיסה שלהם של אינטימיות ושל ביטחון ביחסים עם בן הזוג, מאוד מושפעים מחוויות שעברו עליהם בילדות, שלא הביאו אותם לידיעת עובדי רווחה ולא הביאו אותם למצב שאנשים נזעקו, אבל הם השפיעו עליהם בצורה עמוקה לאור זמן. יש גם סדרה של מחקרים בארצות הברית שמצליחה לזהות קשר, ואני אגיד על זה עוד כמה מילים, שלא כל כך הכרנו קודם להיבטים פיזיים ובריאותיים לאורך זמן. אני לא מדבר על ילד מנוער שיש לו בעיה פיזית לכל החיים או ילד שנכווה, אנחנו מדברים על מסלולים הרבה יותר מורכבים שקושרים בין פגיעה בילדות לבין התנהגויות בריאות מסכנות, ואני אדבר על הנושא הזה. אז מתוך זה ברור לנו שהיינו מעדיפים שזה לא יקרה, שהדברים הרעים האלה לא יקרו. המחקר הזה שאני הזכרתי כאן נקרא Adverse Childhood Experiences, זה מחקר רחב היקף מאוד, אתם יכולים לראות את ההיקף שלו, וזה מסוג המחקרים שבהם פונים לאנשים שהם כבר מבוגרים ומראיינים אותם על הילדות שלהם,
וגם על מצבם היום. לא אומרים להם, אנחנו רוצים לבדוק אם מה שקרה לכם בילדות קשור למצבכם הבריאותי, אבל גם שואלים אותם על חוויות בחיי המשפחה שלהם, וגם שואלים אותם על מצב בריאותי, על התנהגויות בריאות כמו עישון ודברים מהסוג הזה, וגם על אם חלו, אם הם חולים היום וכדומה. מהלך כזה גם נעשה באנגליה, והממצאים הם די ברורים. הממצאים הם שיש תוצאות בריאות ארוכות טווח, גם לאנשים שהפגיעה בהם בכלל לא הייתה קשורה לפגיעה פיזית. ואנחנו מדברים גם להתנהגויות כמו עישון וכדומה, ואכילה בעייתית לכאן ולכאן, וגם אנחנו מדברים על לחץ דם יותר גבוה, וכמובן על בעיות בריאות נפש שאנחנו מכירים, כמו דיכאון, OCD וכדומה, שאנחנו מכירים אותם יותר כקשורים לפגיעה נפשית, פגיעה פיזית וכדומה. כשמי שרוצה לעשות את החשבון, אני מפנה את תשומת לבכם למספרים האמריקאים. אנחנו בדרך כלל נוהגים להכפיל או לחלק כל דבר שקשור לארצות הברית ב-50 עד 100, אז אתם יכולים לראות שאפילו אם זה לא סדר גודל כזה, אנחנו יכולים לראות שהעלויות למדינה, לשנה, תוצאות ארוכות טווח של פגיעה בילדים, תראו את המספרים שמופיעים על הלוח. כשקראתי את המאמר עצמו, היו שם כל מיני הסתייגויות שזה לא המחיר השלם. זה למשל לא כולל עבודה שנעשתה עם הפוגעים עצמם. על זה לא חושב העניין. כלומר, אנחנו מדברים פה על הערכת חסר של העלות האדירה. וכמו שאחרי הצהריים ידברו איתכם ואומרים, אוקיי, אם זה כל כך יקר, למה לא נשקיע בעוד משהו כדי למנוע את זה? זה ודאי, אפשר להכניס הרבה עובדים סוציאליים בסכום הזה ואפילו לשלוח אותם לארצות הברית לטיול. למה אנחנו לא עושים את זה? הסוגיות הן יותר מורכבות. אחת התשובות הפשוטות ביותר זה שזה בא מכיסים אחרים וזה מתפזר בצורה כזאת שאנשים לא יודעים שזה עולה להם, ואף אחד לא יושב ורואה את התמונה הכוללת ואומר, זה מתפזר על כל כך הרבה גופים שמשלמים את המחיר, בואו נשקיע יותר במקום אחד כדי למנוע את העלות הגדולה למשק. אם אני מבין נכון, המצגת הזאת תהיה באתר של חרוב, כמו דברים אחרים, ואני גם אעלה שם עוד כמה חומרים שהשתמשתי בהם למישהו שרוצה ללמוד יותר, רעיון לא רע, או להציג במקום נוסף, אז כל המצגת עם ההפניות תהיה נגישה לכם, ואלה מכם שבמקרה כותבים, אחת הפעמים בודדות שאני לא רואה אף אחד כותב, אז אתם לא צריכים לכתוב, זה בסדר. אני רוצה להציג את המושגים המוכרים האלה, רק פשוט כדי שנדע כולנו שאנחנו מדברים על אותו דבר, כי לפעמים אנשים משתמשים בזה בצורה חופשית יותר וחופשית פחות. אנחנו מדברים על מניעה ראשונית, זה הרעיון שאנחנו מנסים למנוע בכלל שהדבר הזה יקרה. בדרך כלל היעד הוא כל האוכלוסייה כולה. המניעה השניונית בדרך כלל מתוארת כמיקוד בקבוצות בסיכון, במקום לעשות את זה על כל אוכלוסייה, אנחנו משקיעים מאמץ מרוכז באוכלוסיות מסוימות. אבל מניעה שניונית היא גם מניעה שבה אחרי שמשהו קרה, אנחנו מנסים להפחית את העוצמה ואת ההשפעות שלו, של האירוע הזה שכבר התרחש, כמו הישנות התופעה, ואני אתייחס לזה בהמשך, ומניעה שלישונית שזה שם יפה לטיפול, זה הרעיון שאנחנו מנסים לעבוד עם מי שנפגע, כדי לגרום לזה שזה לא ימשיך לאורך זמן, ושהתוצאות ארוכות הטווח לא תהיינה כל כך קשות, כמו שהם היו אם לא היינו עובדים. אז אם אנחנו עובדים עם ילד שנפגע בפגיעה מינית, אנחנו יכולים לראות את זה גם במניעה שלישונית, מתוך זה שאנחנו לא נותנים לילד הזה לחזור לקהילה ולהתמודד לבד עם הקושי שלו, כי בעוד שנה ובעוד 5 ובעוד 10 אנחנו נפגוש אותו פגוע הרבה יותר. אני רוצה להיכנס לסוגיה של גורמי סיכון, גורמי מגן וגורמים תורמים. גורמים תורמים זה תרגום שלי לביטוי פרומוטיב, לקדם, להגביר ולהעלות. אני מציע כאן כמה רפרנסס שהם תרמו לי, ואני מקווה שגם יתרמו לכם. ואני רוצה לומר כמה מילים על הנושא הזה של גורמי סיכון.
המושגים האלה באים מעולם, בעיקר מעולם של בריאות הציבור ואפידמיולוגיה, ואנחנו בדרך כלל מתייחסים לגורמי סיכון, אנחנו אומרים מהם אותם גורמים ברמה ההגדרתית הפשוטה ביותר, מגבירים את ההסתברות להופעת התופעה. כלומר, מהם אותם דברים שכשהם יהיו שם, התופעה תהיה בשכיחות יותר גבוהה. זה יכול להיות מאפיינים של הסביבה, זה יכול להיות מאפיינים של האדם וכן הלאה, אני אכנס לזה קצת יותר אחר כך, אבל תשימו לב שכשמישהו מדבר על גורם סיכון, הוא לא בהכרח מתכוון לזה שגורם הסיכון הוא האחראי והוא הסיבה לתופעה, אבל זה אזור ששם התופעה הזאת קורית יותר. וזה חשוב לנו לחשוב על זה בצורה כזאת, משום שכשאנחנו מדברים על גורם סיכון, אנחנו יכולים להתייחס לזה בשתי צורות לפחות. אחת היא, האם זה גורם סיכון שהוא גורם סיבתי? הוא גורם לתופעה שלילית, אז אנחנו יכולים לנסות להתמודד עם הגורם הסיכון ולנסות לשנות אותו. אבל יש גורמי סיכון שאנחנו לא יכולים לשנות אותם. אם מישהו עולה חדש, או מישהו קשיש, או מישהו ילד שהוא פג, אנחנו לא יכולים לשנות את גורם הסיכון. אבל זה מסייע לנו בצורות אחרות. דרך אחת היא הדרך של זיהוי תת קבוצות שהן בסיכון גבוה יותר. אותן תת קבוצות שאנחנו דיברנו על מניעה שניונית. דבר נוסף זה ברגע שיש גורמי סיכון שאנחנו לא יכולים לשנות אותם ישירות, אחת הצורות שאנחנו יכולים לחשוב עליהם זה לחשוב על הנושא של גורמי מגן, מה שנקרא באנגלית protective factors. זה אותם גורמים שהם כאילו ההפוך של גורמי סיכון, והרבה פעמים ממש מנוסחים באותה שפה, מחלה לעומת בריאות וכדומה, ולא תמיד כך. לפעמים יש גורמי מגן שאינם מהווים כאין היפוך לגורם סיכון, אני אולי אתן כמה דוגמאות בהמשך, וכמובן שהמטרה שלנו בתהליכי מניעה היא להגביר את גורמי המגן, לחזק אותם, ובמידה מסוימת, וזאת נקודה שאנחנו הרבה פעמים לא מביאים בחשבון, ללמוד אותם כדי להיות מסוגל להשתמש בהם במקום אחר. כי ממה נפשך? כשאנחנו אומרים גורמי סיכון ואנחנו אומרים מגדילים את ההסתברות, נניח שאנחנו אומרים ילד שנולד פג או עם דפורמציה בפנים, הספרות מלמדת אותנו שהסיכוי שהילד הזה ייפגע הוא יותר גבוה מאשר ילד אחר, אוקיי? זה מוכר לנו. אבל תשימו לב מה אמרתי. אמרתי מגדיל את ההסתברות, לא אמרתי קובע. כלומר, בתוך על כל 100 ילדים שחלילה יש להם דפורמציה כזאת, אחוז מסוים הם ילדים פגועים. זה אחוז יותר גבוה מאשר בקרב 100 ילדים שאין להם דפורמציה, אבל זה אחוז קטן באוכלוסייה, שלא נתבלבל. לפעמים אנשים אומרים, יש לו את הגורם סיכון, אנחנו מיד חושבים, אוקיי, זה סימן שהוא נפגע. אבל אנחנו מדברים כאן הרבה פעמים על אחוזים לא גבוהים. הם יותר גבוהים מאשר באוכלוסייה, אבל הם לא גבוהים. אחת ההשלכות של מה שאני אומר, זה אומר שבתוך משפחות שבהם נולד ילד עם דפורמציה כזאת, יש הרבה מאוד משפחות שלא פוגעות בילד. כלומר, לא רק שאנחנו צריכים לחשוב כל הזמן על מהם גורמי הסיכון, אנחנו גם יכולים לשאול את עצמנו מה מביא לכך שבהרבה מאוד משפחות שיש גורם סיכון קיים, זה לא קורה. ופה אנחנו חוזרים לעבודה סוציאלית ולרעיון של כוחות, ולרעיון של לא להסתכל רק על פתולוגיה, ורעיון של למנף כוחות של אנשים, ולחשוב על זה גם מזווית הראייה הזאת. לכן גורמי מגן הם אחד הנושאים החשובים ביותר שאנחנו צריכים לחשוב עליהם, כי השפה שלנו תקועה בגורמי סיכון. ואחד הדברים שאני רוצה שתצאו מכאן היום, חוץ מארוחת צהריים טובה ותשלום עבור החנייה, זה המחשבה לא רק על גורמי סיכון, זה המחשבה על הרחבת הקונספציה של מה זה מניעה, ומה במה שאנחנו עושים הוא מניעה. ועל הנושא הזה אתם תראו, אני אמשיך ואני אדבר בהמשך. אני רוצה להתייחס גם לנושא של גורמים מקדמים. זה נושא שאנחנו הרבה פעמים בכלל לא מכניסים למשוואה. שמענו על גורמי סיכון כולם, שמענו על גורמי מגן כמעט כולם, על גורמים מקדמים כמעט ולא מדברים. כי הרעיון של גורמים מקדמים אומר שאנחנו מדברים על גורמים ועל תהליכים שנועדו לעשות את הדברים יותר טוב, לא בהכרח בגלל שהם לא טובים, אלא יותר טובים, ויוצרים סביבה שהיא סביבה מקדמת, משום שזה טוב להיות בסביבה מקדמת.
ואנחנו לא מדברים ולא מתפשרים על המצב של אם הילד נמצא בסיכון חלילה לרצח, או רק בסיכון למכות אימים, או רק בסיכון לפגיעה רגשית, אלא אנחנו מדברים על השאלה איך אנחנו דואגים לכך שילדים יתפתחו בצורה טובה ויגדלו ויהיו בני אדם מאושרים שיתרמו לחברה. זה לגמרי לגיטימי לחשוב גם על זה, אפילו לעובדים סוציאליים. אפילו תחת השריפות ותחת הלחץ ותחת ה... עוד מעט נתחיל את הדיון על כמה תיקים יש לנו ואין לנו וכדומה, הרעיון של מניעה על ידי קידום האוכלוסייה הרחבה, זה רעיון שכדאי לחשוב עליו. ואחת הסיבות, ואני לא ארחיב על זה, אני הכנתי עוד קטע של ההרצאה, ואיך שבקצב שאני מדבר אני לא אגיע אליה, לגבי נושא של בריאות הציבור, אחד הדברים החשובים במחשבה על החלק החיובי, זה הרעיון הוא שהרבה פעמים יש נטייה לא לקבל עובדים סוציאליים ואנשי מקצוע אחרים, כי הם מיד נתפסים כמאיימים, כי הם מתמקדים בחלשים, כי הם מתמקדים באלה שאולי אחר כך יהיה פעולות, שהן יהיו פעולות קשות. היום בבוקר קראתי באיזשהו מקום עוד פעם את אחד מאלף הכתבות על זה שהעובדים הסוציאליים חוטפים ילדים ודואגים לזה של הפנימיות היא עבודה, ושבכתבה הזאת במקרה לא היה כתוב שעובדים סוציאליים מקבלים שוחד כדי להוציא ילדים מהבית, אבל זה היה פחות או יותר ברוח הדברים הזאת. ושם אנחנו נמצאים כל הזמן בעניין הזה שאם אנחנו ניגשים לאיזשהו מקום זה כדי או לחטוף ילד או כדי לכסח את התחת, כי מחר זה יופיע בטלוויזיה שלא ניגשנו למשפחה הזאת. הדגש של גורמי מגן וגורמים מקדמים שמים אותנו במקום אחר. זה אותו מקום שלא מחפש את החלשים בחברה, ולא מחפש להציל אותם מהדבר הנורא והיום, אלא שואל איך אנחנו בונים התפתחות של ילדים והתפתחות של משפחות בריאה יותר. וזה דגש שגם אם אנחנו מרגישים תחת לחץ על דברים אחרים, אני מאוד ממליץ שלפחות חלק מהמיקס של מה שעושים, הוא לא יהיה מכוון לאוכלוסיות שמפחדות מעובדים סוציאליים, ולא יוגדר דרך הקו ההגנה הרחוק ביותר, אלא דווקא לתפוס, ובעניין הזה שותפות עם חינוך היא שותפות טובה מאוד, ואנחנו רואים איך נראית שותפות עם חינוך בהרבה מאוד מקומות, כולל כאן, כלומר אין שותפות, זה אחד הדרכים ואחד המקומות שבהם אנחנו יכולים להגיע לאותו חלק נורמטיבי ולאותו חלק שלא מזהה רק את החלשים בסביבה. בקצב הזה שאני מדבר אנחנו נגיע לארוחת צהריים, אני צריך טיפה להתקדם. אלו הם כמה דוגמאות לגבי גורמים מגינים. אנחנו יכולים לחשוב עליהם, על כמה מקומות שבהם ואיך הם עובדים. חלק מהם אנחנו יודעים שאם ילד מגיע לבית הספר והוא מוכה וחבול או מרגיש אומלל בבית וכדומה, תמיכת מורה, תמיכת מנהל, תמיכת חברים, הם גורמים מגינים, כי הם יוצרים סביבה שמפחיתה את ההרגשה של, שהוא לא רצוי ואת ההרגשה שהוא לא מסוגל וכדומה. לכן אפשר לחשוב על בתי ספר ומקומות אחרים כמקומות שיוצרים סביבה שמפחיתה את ההשפעה השלילית שהילד נחשף אליה. וכמובן אנחנו מדברים על כך שדבר מוביל לדבר, דבר מוביל לדבר. אותו ילד שמרגיש דחוי בבית ומגיע לבית הספר ולא מוצא את מקומו בבית הספר, מוצא את מקומו בחברה שלילית, מוצא את מקומו בחברה שלילית, עובר לסביבה של עבריינים, עובר לסביבה של עבריינים וכן הלאה וכן הלאה. אז יש לנו פה רצף של השתלשלות של סיכון, וגורמים מגינים יכולים להיכנס ברצף הזה ולעצור איזושהי השתלשלות ולתת מועדונית במקום לצאת החוצה אחרי הצהריים כשההורים אינם ולשחק עם החבר'ה במקומות שאסור לשחק ולשאוף אוויר ערים צלול כיין ממזגן בקומה חמישית ושביעית וכדומה. אלו הם גורמים מגינים שיכולים לעזור לקטוע רצף. אחד הדברים שאנחנו עובדים עליהם בעיקר ברמה של עבודה על האינדיבידואל היא ליצור כלים פנימיים שמהווים גורמי מגן. אחד הדברים שמנסים לעשות למשל בנושא של סמים זה לעבוד על היכולת להתמודד על לחץ של בני הגיל. זו יצירה של גורם מגן פנימי, יכולת שלא הייתה קיימת, כדי להיות מסוגל לעמוד במצבי סיכון. הנושאים האלה אלו הם נושאים שאני דיברתי עליהם ואני לכן אקפוץ מיד, ואני רוצה להפנות את תשומת לבכם לרעיון הזה
של המניעה לא מסתיימת לעולם. וגם שאנחנו עובדים עם ילדים, אנחנו לא סיימנו את העבודה שלנו, כי גם מי שעובד איתם אחר כך כשהם מבוגרים, למעשה עושה עבודת מניעה. ואנחנו מדברים על מניעת פגיעה ראשונית הרבה פעמים עוד לפני הלידה. ואני אומר משהו אחר כך על הנושא של ביקורי החיות וכדומה. אחד הדגשים הגדולים ביותר הוא על חינוך הורים עוד לפני שילדו. לא רק חינוך הורים, אלא דאגה לבריאות שלהם, מניעת עישון, מניעת שימוש בסמים, תוך כדי תהליך ההיריון, הליכה לרופא. דאגה להליכה לרופא בעת ההיריון היא פעולת מניעה ממדרגה ראשונה. והיא יכולה וצריכה להיות באחריות של עובדים סוציאליים לא פחות מאשר כל אחות טיפת חלב. ואנחנו ממשיכים ומתקדמים ברצף הזה בין מניעת הפגיעה הראשונה ואחר כך הישנות של פגיעה, אנחנו שומעים על פגיעה, אנחנו רואים פגיעה, יכולה להיות פגיעה של הזנחה, המורה בבית הספר מזהה שהילד מגיע, לא מגיע לבית הספר לעתים תכופות, לא לבוש כמו שצריך, מדי פעם נראה כאילו עצוב יותר ממה שהיה צפוי, או אולי אפילו סימן כחול פה ושם, או שריטה במקום שלא היינו מצפים. אנחנו מדברים על משהו שכבר התחיל, גם שם מדובר על פעולת מניעה, וגם אחר כך מדובר על מניעת נזק, והתייחסות לתוצאות של מה שקרה, וניסיון לעבוד גם עם המשפחה וגם עם הילד, כדי שהנזק לא יקרה, ולפעמים התהליך הזה מתמשך עמוק לתוך החיים, אנחנו מכירים את הנושא הזה של אנשים שנפגעו בילדותם, בעיקר פגיעה מינית, ולא הגיעו לטיפול, מתרחש אירוע מסוים, והם חוזרים לנושא הזה, ואז גם שם למעשה אנחנו מדברים על פעולת מניעה כדי למנוע את הנזק ארוך הטווח שיכול להתרחש. אחד הדברים שאנחנו משלמים להם מס שפתיים בעבודה סוציאלית, זה הרעיון של המודל האקולוגי. אני בכוונה אומר את זה. למרות שכולנו מדברים את השפה הזאת וכולנו אומרים, הרבה פעמים כשאנחנו מדברים על מניעה ומניעה בתחום הזה, אנחנו מאוד מאוד ממוקדים בהיבטים מאוד מאוד ספציפיים, בעיקר בילד, בילד ומשפחתו. אני קורא לפעמים כשמדובר על הנושא הזה של איך למנוע, איך לזהות ואיך למנוע, גם בנושא הזה עכשיו שהיה האירועים האלה של הרציחות, רוב רובה של השיחה הייתה על המקרה המסוים, על הילד ועל המשפחה, אם היינו רק עושים את זה עם המשפחה הזאת, היינו רק אומרים לאח, ביום שלישי לפני הצהריים תבוא לכאן, או אם העובד הסוציאלי מגיע למשפחה הזאת, וזה רק חלק קטן מהתמונה. אני רוצה להרחיב את התמונה ולומר דברים שהם ידועים, אבל בכל זאת להדגיש אותם, כי יש כמה נקודות שאני רוצה שלא ילכו לאיבוד. אחלה. הגעת? נמשיך? אנחנו כמובן מכירים את הנושא של היחיד. היה לי פה איזה משהו מאוד מתוחכם, אני במחשב הזה לא יכול למצוא אותו. אנחנו מדברים על תופעות שקשורות ברמת הילד, ואנחנו מדברים על סדרה שלמה של גורמים שאני ברגע זה לא רואה טעם להתחיל לחזור עליהם, אנחנו מכירים אותם, דברים שקשורים לטמפרמנט של הילד, דברים שקשורים למצבו הפיזי, גילו, רגישויות שלו, התנהגויות שלו שמזמינות צרות וכן הלאה וכן הלאה, אני לא רוצה להרחיב אותם, אבל אני אומר שבהחלט לילד עצמו יש חלק בכל התהליך הזה שמהווה גורמי סיכון וכמובן גם גורמי מגן. אנחנו מדברים על ההורים, אנחנו מדברים כמובן על מה שיותר קל לראות, בעיות בריאות נפש קשות ביותר שגורמות למעשים קיצוניים, ואנחנו מדברים גם על הרבה מאוד התנהגויות אחרות ברמה של היחסים הבין אישיים ויכולת ליצירת attachment וכדומה, לקהל הזה כאן אני לא צריך להרחיב את הנושא הזה, וכמובן אנחנו מדברים על היחסים בין ההורים, שגם כאן אין הרבה מה להרחיב, אבל אני אציין שהדגש בשנים האחרונות והזיהוי של אלימות במשפחה כגורם סיכון הגיעו למדרגה כזאת, שלמשל במספר ארצות בארצות הברית, אתה לא יכול לומר אלימות במשפחה בלי שאתה מגדיר את המשפחה הזאת כמשפחה של פקידי סעד. כלומר, זה נחשב מיד חלק מההבחנה של הזנחה. עצם העובדה שהילד חשוף לאלימות בין ההורים, הופכת את הילד הזה לילד מוזנח.
והמשמעות של זה כמובן, זה שכל התהליכים שבדרך כלל מתמקדים בהורים, כל המהלכים האלה הופכים להיות כמו שהם צריכים להיות וכמו שכל אחד יאמר, כוללים גם את הילד בגלל המשמעויות עבור הילד. ולכן אני חושב שהרעיון הזה של יחסים בין הורים ואיפה זה נכנס לגבי הילדים הוא נקודה מאוד חשובה. אנחנו מדברים על קהילה. מדברים על קהילה ופה הוזכר העניין של עבודה קהילתית. אני רוצה לומר שקהילה זה לא רק עבודה קהילתית. ואני רוצה לחבר את זה גם לנושא של החברה. אני לא אכנס לוויכוח הישן של עובדים סוציאליים, עבודה מול היחיד או עבודה מול החברה, שינוי חברתי לעומת טיפול, אבל אני חושב שבעיקר בימים האלה כשכולם מתקיפים סביב העניין הזה של האמא הזאת, שכן הגעת ולא הגעת, והיית יכול לדעת ולא היית יכול לדעת, שאנחנו מאבדים את התמונה. אנחנו מאבדים את התמונה שאיך שנראית הקהילה מבחינת התמיכה ההדדית, מבחינת השירותים החברתיים שנמצאים בקהילה, מבחינת החברה כולה, הנושאים האלה הם נושאים שאנחנו לא מדברים עליהם. ואני רוצה להגיע בעוד שתי דקות למושג שכאילו לא מתקשר בכלל, וזה מושג של עוני. ואני חושב שאנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו כל הזמן להיקלע לגישה הפסיכולוגיסטית, שמנסה לעשות ניתוח מעמיק של ה-attachment של האמא, ועל הדיפרנציאציה של האבא, ועל הסיסטמיק מה שמו, תלוי מה שמענו בסדנה האחרונה, שגרם לכך שאצל הילד היה זיהוי של דמות האב כדמות מאיימת, ושל האם כדמות חסרת ידיים, וכל מיני סיפורים, מסיפורים פסיכולוגיסטיים שונים, שרובנו מאוד נהנים ללמוד ולהעמיק, ועוד תיאוריה ועוד תיאוריה, ואנחנו שוכחים באיזה עולם אנחנו חיים. מחוץ לאולם הזה, ומחוץ לאולם של המשפחה שבה מתקיימים כל הדיונים הפסיכולוגיסטיים המעמיקים האלה, יש מציאות קשה מאוד עבור הרבה מאוד משפחות, ויש מציאות של חברה שמתנכרת להרבה מאוד משפחות, והבדידות לא רק הפיזית, אלא גם הכלכלית וגם החברתית של המשפחות האלה, יש להם השפעות לפחות באותה מידה קשות, כמו אותם ניתוחים פסיכולוגיסטיים של מסוגלות האב היא כזאת משום שאימו מצד אביו התנהגה בצורה כזאת שהוא היה ילד ותחתה אותו כשהוא היה בבר מצווה וכדומה, כשאנחנו שוכחים שהם חיים בתנאי עוני מחפירים או שהם לא מקבלים שום התייחסות מהחברה, הם בקושי מדברים את השפה, ואנחנו מדברים על מסוגלות הורית בשפה כל כך פסיכולוגית, ולא רואים את החלק לא של הקהילה שבה הם חיים או שהם לא חיים בקהילה ולא של החברה. אז אחרי שנתתי את ההרצאה הנאומית הזאת, אני רוצה לעבור, אבל אני רוצה לדבר על הנושא של ציר ההתפתחות. אחד הדברים שאנחנו צריכים לחשוב עליהם כל הזמן, זה שכל דבר שאנחנו אומרים, באמת נמצא באינטראקציה עם הגיל שבו נמצא הילד, המסוים שאנחנו מדברים, או הרכב הגילים. מה שעובד כשהילד הוא לפני שהוא נולד, ובינקות, זה לא אותם גורמים שיש להם אותה השפעה כשהילד הוא בגיל 14. או שהילד הוא בגיל 9. לכן בכל ניתוח שלנו של גורמים מסכנים, גורמים מגינים וגורמים מקדמים, אנחנו חייבים לשאול את עצמנו על איזה קבוצת גיל מדובר, ואנחנו צריכים להתייחס בצורה דיפרנציאלית לילדים לפי קבוצות הגיל שבו הם נמצאות, כי דברים מסוימים שיעזרו בינקות כבר לא יעזרו כשהילד בבית הספר. ולכן, ולהפך, ועל זה אנחנו צריכים לשים לב לזה. אני אקפוץ רגע. זה כל הגורמי סיכון שאנחנו מכירים ומופיעים בכל הרשימות שוודאי יש לכם לגבי איך לזהות גורמי סיכון. אני רוצה דווקא להגיע לדברים שאנחנו פחות מדברים עליהם. כי אני רוצה להדגיש את הנקודה השנייה והשלישית, משום שהן מתקשרות לתפיסה שמה שקורה לילדים ולמשפחות הוא חלק ממה שקורה בחברה, ויש לנו אחריות למניעה גם ברמות האחרות. וכשאנחנו מדברים על גישות תרבותיות המאפשרות פגיעה בילדים, אנחנו מדברים על מהו מקומו של הילד בחברה, לא רק מבחינה הצהרתית. אני זוכר לפני לא כל כך הרבה שנים, אבל עדיין כבר עברו מספר שנים, לפני 5 ו-7 שנים, שהייתה ועדת רוטלוי שעסקה בנושא של זכויות ילדים, ועשינו יום עיון ודיברנו על מה שהוועדה חשבה לגבי זכויות של ילדים, והופעתי בפורום מכובד באוניברסיטה העברית, והצגתי מה ההמלצות שלנו להגן על זכויות ילדים. הייתם צריכים לראות את הפנים בקהל של עובדים סוציאליים.
זכויות, ילדים, ילדים לא יודעים מה טוב להם, אנחנו עובדים סוציאליים, צריך לקחת את זה בזהירות, תלוי באיזה גיל, תלוי מי, תלוי איך, וכל הדגש הזה שילדים הם אנשים שאינם נושאי זכויות, ושמגיע להם דברים רק בגלל שאנחנו המבוגרים רוצים לתת להם, ובגלל שאנחנו יודעים יותר טוב וכדומה, עד היום, אם הייתי נותן את ההרצאה שנתתי אז, לפני 7 שנים, יש לי הרגשה שאנחנו עוד לא במקום אחר. והמקום של ילדים בחברה מבחינת זכות שלהם לחיים טובים ולא רק להגנה מפני רצח, זה נושא שעדיין לא הקלנו. ואני כן חושב שזה חלק מהתפקיד שלנו של עובדים סוציאליים לשנות את המקום של ילדים בחברה שלנו, לא רק ילדים שאנחנו מפנקים אותם, וכל הסיפורים האלה שהיום הילדים אין להם גבולות, כי ההורים נותנים להם הכל, לא יודע איך קורה אצלכם במשפחה, יש לי הרגשה שיש כמה וכמה ילדים שלא מקבלים הכל, או לא מקבלים כמעט כלום. ולכן אני חושב שהתפקיד שלנו גם לגבי איך החברה כולה רואה ילדים, הוא לא נושא שכדאי לוותר עליו. אני הבאתי כאן קטע, אתם לא חייבים לעשות את המבחן באנגלית, אבל הבאתי כאן קטע מה-WHO, שזה ארגון הבריאות העולמי, שעשה ניתוח של מהם הגורמים שמהווים גורמי סיכון, ודווקא אהבתי את הדרך שבה הם הציגו את גורמי הסיכון שהם גורמי סיכון חברתי. הם חילקו את זה בין מדיניות, כל מיני החלטות מדיניות שלמעשה גורמות לכך, למשל, שחלק מהילדים גר בתנאי עוני מחפירים, או שדואגים לכך שקבוצות באוכלוסייה לא יהיו שוות לקבוצות אחרות, או שאי השוויון יגיע לממדים שהפכו להיות לסמל ודוגמה מדינת ישראל. כאן אנחנו מדברים על גורמים חברתיים שגורמים לפגיעה בילדים, וכמובן שאנחנו מדברים על נורמות, נורמות של למשל אם מותר להעניש פיזית ילדים, נורמות שאומרות מה בנות מותר ואסור להם לעשות, כן יכולות ללמוד ולא יכולות ללמוד, ומי מטפל בילדים כשמישהו הולך ללמוד, והיבטים מהסוג הזה, וכמובן מקומות שבהם התפקיד של המשפחה נדחק החוצה בגלל החברה הרחבה יותר, כמו שהיה למשל מקובל במזרח אירופה וכדומה, וכמובן סביבה שהיא מאוד מתירנית בתופעות כמו פגיעה בילדים על ידי פורנוגרפיה ועל ידי שימוש בילדים למטרות מין וכדומה. אני מקווה שזה קצת פחות נכון אצלנו. אני חלק מהדברים שעשיתי כאן, קראתי וראיתי מצגת של מישהו בשם הווארד דובוביץ', שחרוב הזמין אותו להופיע לכאן במרץ, ואם זה יהיה פתוח, ממליץ לכל אחד ואחד מכם, הוא פסיכיאטר ממרילנד, והנושא המרכזי שהוא דן בו זה הנושא של מניעה, והוא הציג את השאלה, האם באמת אנחנו יכולים למנוע? האם כל הסיפורים האלה זה רק דיבורים כדי לשבת פה באולם ולספר אחד לשני בו במייסס, או שזה באמת עובד? כי חלק מאיתנו מרגישים כשהם עובדים טיפול אחד על אחד, הם מרגישים שהם עושים משהו. הם עובדים עם המשפחה, הם הצליחו לשנות את היחס לילד, הם מרגישים שקרה משהו. מניעה זה מין משהו כזה, דיפוזי כזה, שהם לא בטוחים שזה עוזר. והוא נתן פה... כל הקווים היפים האלה הם שווים דיבור. האדום הזה, זה אלו הם שיעורי פגיעה מינית. והציר הזמן הזה בין 90 ל-2006, תשימו לב לירידה משמעותית מאוד בארצות הברית, בנושא של פגיעה מינית, וגם בנושא של פגיעה פיזית שזה הירוק. הנושא של הזנחה, המצב הוא הרבה פחות מוצלח מבחינת היכולת שלנו להראות שחל שינוי בנושא הזה. עכשיו אני אשאל אתכם בסוד, איפה המספרים האלה אצלנו? אין לנו מושג. זה לא חשוב, זה סטטיסטיקה. גם הנושא הזה זה נושא שמי שמכיר אותי יודע שאני לא יכול להעביר הרצאה בלי להגיד 3 משפטים על זה ואני אגיע לנושא הזה, אבל שימו לב שהתמונה הזאת מספרת לנו סיפור שהוא חשוב לנו. משום שמצד אחד הוא מספרת לנו שדברים מסוימים השתנו, והשתנו לטובה, והם צריכים להשפיע על דרך העבודה שלנו והחשיבה שלנו. ומצד אחר מספרים לנו איפה זה לא השתנה. תראו איזה כוח יש למידע כזה, צריך להיות, בתכנון ובהקצאת משאבים וכדומה. היה יותר טוב אם גם לנו היו כאלה דברים. עכשיו אני רוצה... להעביר לכם את אחד המסרים המרכזיים, ואמרתי את זה קודם. מניעה
היא למעשה האוויר שאותו אנחנו נושמים במדינה בלי להרגיש. זה אותם דברים שאנחנו בכלל לא חושבים עליהם. אני אתן לכם דוגמה. בישראל יש ביטוח בריאות חובה. כולנו יודעים שאנחנו משלמים מכבי ומכבי פלוס ומכבי בחזקה או מאוחדת או מה שזה לא יהיה, תלוי לאן הכסף של מאוחדת הולך, אני מבין שכל פעם זה הולך למקום אחר, אבל אנחנו יודעים שאנחנו משלמים ולמי שיש יותר כסף יש לו יותר בריאות, אנחנו יודעים את זה. אבל אנחנו עדיין חיים במדינה שלאנשים יש ביטוח בריאות ואנחנו אפילו לא חושבים על זה. במקומות כמו ארצות הברית יש מאות ומיליונים של ילדים שאין להם ביטוח בריאות. אין להם ביטוח בריאות. האם זה קשור למניעה? אנחנו קיבלנו את המתנה הזאת של המניעה הזאת ואנחנו לא מרגישים ואנחנו לא יודעים. מצד שני אנחנו יודעים ששירותי הבריאות כפי שהם ניתנים במקומות מסוימים ולאנשים עם גוון אור מסוים או בכפרים מסוימים הם שירותי בריאות הרבה פחות טובים. זאת מניעה. זאת מניעה. ואנחנו כעובדים סוציאליים, עוד לפני שנגיע להציל את הילד ההוא מפגיעה, אנחנו צריכים להציל את הרבה מאוד ילדים אחרים, שהשירותים שהם מקבלים ביום יום, הם שירותים הרבה פחות ממה שהיה צריך לקבל. ויש היבטים חברתיים שונים, כולנו מדברים על מדינות סקנדינביה. חלק גדול ממה שקורה שם, זה אותה סביבה, אותו אוויר שהם נושמים, שהם לא חושבים עליו. אותה חופשת לידה יותר ארוכה, אותם מעונות יום ברמה יותר טובה, אותם בתי ספר שלא נסגרים ב-12, אלא מחזיקים ילדים עד 4, אבל לא סתם מחזיקים, אלא מעשירים אותם כגורם מגן לאובדן בבית. זה עניין שלנו כמניעה? כן, זה עניין שלנו כמניעה. אני ארוץ. אחד הנושאים הרגישים ביותר שאני לא ארחיב עליו, אבל רק כדי לעקוץ טיפה, עולה השאלה, האם אנשים עניים פוגעים בילדים יותר? עובדים סוציאליים לא אוהבים לשאול את השאלה הזאת, והתשובה בדרך כלל לא, אנחנו פשוט יודעים עליהם יותר. ברמת השרון למשל וכן הלאה. אז בואו אני אשתף אתכם במשהו מאוד פשוט. זה לא נכון. אנשים עניים פוגעים בילדים שלהם יותר. איפה שיש עוני, יש פגיעה בילדים קשה יותר. חד משמעית בכל מקום בעולם. ולא מדובר רק על אנשים שהם מגיעים ללשכה, בכלל לא. כמובן שגם זה קיים, אבל זה לא נכון. צריך להכיר בעובדה שעוני מנבל ועוני ארוך טווח פוגע ופוגע קשות במשפחות ובילדים. והתמודדות עם עוני, בעיקר עם עוני ארוך טווח, היא פעולת מניעה. גם של עובדים סוציאליים שמתעניינים בפסיכולוגיה המאוד מורכבת של ילדים. עוני הוא חלק מהתמונה. אני רק אומר בשלושה משפטים, אי אפשר לבוא ולומר כשעושים מחקר על אנשים שכבר מבוגרים ושואלים אותם על הבדיעבד, מה היה להם, אי אפשר לומר שזה בגלל שעובדים סוציאליים תפסו אותם ולא תפסו את השכן שלהם. מדובר על אנשים שמדווחים על עצמם. וגם בקבוצה הזאת, מי שהיה בסביבה יותר ענייה וענייה לאורך זמן, מדווח על יותר חשיפה לפגיעה. אני אמשיך. אני רוצה לעבור משהו על תוכניות מניעה. אמרתי קודם שמניעה זה אוויר שאנחנו נושמים ואני רוצה לעמוד מאחורי זה. כשאני אומר תוכניות מניעה אני מתכוון לתוכניות שיש להם שמות וכללים. אבל אני רוצה להגיד עוד משהו כדי להכניס כאן אי נחת בקהל. אחת מתוכניות המניעה הטובות ביותר זה שהעבודה המקצועית של עובדים סוציאליים תהיה יותר טובה. אין דרך יותר טובה להגיד את זה מאשר לנו יש חלק בתוכניות מניעה על ידי זה שתהליך העבודה שלנו יהיה יותר טוב. עכשיו, אותי לא צריך לשכנע שעובדים סוציאליים עושים עבודת קודש ושעובדים סוציאליים עובדים קשה ושעובדים סוציאליים מקבלים מעט כסף. אני לא נמנה על אלה, אני מרוויח יפה מאוד באוניברסיטה, אבל אשתי עובד סוציאלית, הילדה שלי עובד סוציאלית ואנחנו יודעים, אוקיי? לא צריך לשכנע, עדיין. יש לנו עוד הרבה דברים לעשות כדי לשפר את תהליכי העבודה הסוציאלית. כל הנושא של פיקוח, בקרת איכות, כללים, לא תופס, לא עובד. עד היום
אין לנו בקרת איכות סבירה, וכשאנחנו שומעים על נתניה ועל הרצליה וחיפה, אנחנו צריכים לעשות איזו ועדה חד פעמית של מוטי וינטר ולהקה שלמה, שהיא יושבת ודנה שבעה נקיים, כך וכך חודשים, כדי לדעת מה קרה. זה היה צריך להיות תהליך טבעי, מיידי, שכל אירוע, או כמעט אירוע, או ליד אירוע, היה נידון בצורה הכי פתוחה על ידי אנשים מבחוץ, יחד עם אנשי המקצוע, כדי לא להעביר את השפה הזאת לשפה של אני לא אשם, אני לא רוצח, אני לא אחראי, אני לא אשם. ואז השפה מתחילה להיות איך אנחנו משכנעים שאנחנו לא אחראים. בעוד שהשפה צריכה להיות איך אנחנו יכולים לעבוד יותר טוב. וכאן אנחנו מפספסים, לדעתי, בגדול, חלק מתוכנית המניעה זה לשאול למשל, מה הם כללי עבודה? תוך כמה שעות מישהו צריך לדווח למישהו אחר, ואם הוא לא דיווח, מי ידע על זה? האם יש לנו כלל כזה? האם מישהו אי פעם יכול מהקהל הזה לומר שמישהו הלך ופתח תיק שלו, לא תחת אסון, ושאל אותו איך זה קרה שהמשפחה הזאת פנתה ביום הזה, וכעבור שלושה חודשים עדיין לא חזרו אליה? אתם בהחלט יכולים להגיד, זה לא היה בעדיפות, לא יכולתי להשיג. אבל האם מישהו אי פעם פתח תיק כזה ושאל וברר מה תהליכי העבודה שלנו, אם הם מספיק טובים? אני משאיר את זה כשאלה, ואני אשמח שלא תסכימו איתי ותראו לי כמה אני טועה, שאנחנו אין לנו מה לשפר בתהליכי העבודה, כדי שגם זה יהווה גורם מניע. אוקיי, אמרתי את הנקודה הזו. נמשיך. אחד מהם זה הנושא של מידיה קמפיין, סושיאל מרקטינג או מידיה קמפיין, לא הצלחתי לתרגם את זה בצורה פחות משעמם מאשר תוכניות לחינוך הציבור, שזה לא ממש אומר את לב העניין. המדובר על איזה שהם, כמו שאתם מכירים, שלפעמים אור ירוק מממן לטלוויזיה לעשות משהו לגבי מניעת תאונות, שמראים מרים, אתם מכירים את זה, או לסמים, או משהו מהנוסח הזה, יש מקומות שבהם עושים תהליכים כאלה כדי לעזור לציבור להפחית התנהגויות פוגעות בילדים. Okay? ועושים את זה על היבטים שונים. חלקם נוגעים לדברים בסיסיים מאוד, כמו איך נשים בהיריון צריכות לוודא שהן לא עושות התנהגויות מסוימות כמו עישון או שתייה וניגשות לטיפול. לרופא, וגם היבטים אחרים של איך לעודד דיווח, אבל גם איך לעודד אנשים להכיר בזה שיש להם בעיה, ולדעת למי לפנות כדי לקבל עזרה. זה תוכניות, לפעמים אומרים, זה נקרא Stop it now, אומרת, מישהו שכבר מרגיש שהוא מתחיל להידרדר, והוא מכה ומכה והוא לא אוהב את זה, כי הוא אוהב את הילד שלו, יש תוכניות של בטלוויזיה ודברים מהסוג הזה שמנסות לומר אפשר לעצור את זה, הנה כאן המספר שאתה יכול לפנות אליו וכדומה. יש פה בניו זילנד, יש משהו שנקרא Children See, Children Do, שמראים כמו שעכשיו ראיתם אולי בטלוויזיה על משהו, על מישהו שעולה על סולם והוא כמעט נופל, והילד שלו, הוא רואה את הילד שלו עושה אותו דבר, משהו באותו רעיון שבו מראים התנהגויות פוגעות של הורים או התנהגויות הורים שותים, או הורים מתנהגים בצורה לא נאה זה לזה וכדומה, והילדים בצד רואים ולומדים. אז זו תוכנית מניעה ראשונית כדי להגביר את המודעות לנושא הזה. דוגמאות למניעה שניונית זה הורים נכנסים למעגל שהם רוצים להפסיק, וזה מקבלים מספר שאפשר להתקשר אליו וכדומה. אני אדבר על התוכנית הזאת שנקראת פה טריפל פי, אני מיד אומר עליה כמה מילים. והנושא של ה-Stop it now שאנחנו אומרים, זה ממש היה מיועד באופן חד משמעי. אנשים שכבר פגעו מינית ופוגעים מינית, ומפנים אותם לקבל הטיפול כדי לעצור את ההידרדרות לפני שהם פוגעים ביותר. יש עדויות חלוקות על כמה זה עוזר. אני הרבה פעמים כשאני ככה דיברתי עם הלל בחרוב, אמרתי אולי אנחנו צריכים לעשות איזה מידיה קמפיין כדי ככה להראות לציבור שצריך לדווח. יש דברים שאנחנו עושים בסקרים ואנחנו רואים שאנשים לא ממש יודעים
על מה מותר לדווח ועל מה לא, ולכן היה הרעיון של לעשות קמפיין ציבורי, כדי שאנשים ידעו על מה לדווח. הספרות אומרת שזה נשמע מאוד טוב, זה לא כל כך פשוט, וזה דורש המון מהלכים, ולא רק תשדיר שירות אחד בטלוויזיה או מספר וכדומה, אלא זה בא עם הרבה מאוד דברים, עם סדנאות ועם חומר כתוב, ועם הדרכה למורים וכדומה. זה דורש הרבה יותר ממה שרק להראות דוגמנית בטלוויזיה. אני מציג לכם פה רשימה, אתם לא צריכים להעתיק אותה וללמוד אותה בעל פה, למרות שחלק מכם ראיתי שכבר מרגישים צורך אז. זאת רשימה מאתר שמסכם מה ידוע על תוכניות יעילות בנושא של מניעה של child abuse ונגלקט. התוכניות האלה הן נמצאות במדרג רייטינג מבחינת כמה העדות לתקפות של התוכניות האלה, ליעילות שלהם, כמה העדות הזאת היא חזקה יותר. אתם יכולים לראות למעלה, יש אלה שיש העדות החזקה ביותר, באמצע יש כאלה שיש להם עדויות אבל לא מספיק חזקות, וכאן, ואחרי זה יש, פה לא רואים את זה, בסדר, אני, כן, אתם רואים program with scientific rating of one, זה התוכנית הזאת הישרדות, אחר כך יש כאלה של רייטינג 3, שזה רוקדים עם כוכבים, ויש כאלה שעדיין לא, עדיין לא מדרגו אותם, וזה סביב העניין של עוצמת העדות, ואתם יכולים לראות שיש לא מעט. יש לא מעט תוכניות מהסוג הזה, והן תוכניות שאנחנו מדברים רק על תוכניות שהוכיחו את עצמן, ומשתמשים בהן במספר רב של מקומות. דוגמה אחרת זה תוכניות להדרכת הורים. מה שהצגתי כאן זה תוכניות כלליות, וכאן תוכניות הדרכת הורים. תוכניות הדרכת הורים זה נושא מאוד מפותח בהרבה מאוד מקומות בעולם, ויש עליו הרבה מאוד ספרות, ואני מראה פה למעלה את שלושת התוכניות היותר מוכרות בתחום הזה, ואני אומר מילה על הטריפל פי בתור דוגמה, אבל יש לא מעט תוכניות שהמוקד שלהם זה ההורים. הטריפל פי זה הפוזיטיב פרנטינג פרוגרם, זה אחת התוכניות שמדברים עליהן הרבה מאוד בשנים האחרונות. תוכנית מאוד מושקעת, רב מערכתית. עכשיו כשאני אומר רב מערכתית, למשל, כחלק מהעובדה שהם נכנסו לאזור שלם בנורת' קרוליינה, הם גם הפעילו את הטלוויזיה המקומית בנושא הזה, גם פוסטרים בחוץ, גם הדרכה למורים וגם לכולם, אבל גם עבודה מול הורים ומול ילדים. כלומר, אנחנו מדברים על השקעה רב מערכתית ברמות רבות מאוד, ואתם יכולים לראות על מה היא מתמקדת. אני רוצה לתת דוגמה על מה הם מדברים כשמדברים על מה הדגשים שלהם. הם מתמקדים בעובדה שלהורים חסר מיומנויות הוריות וביטחון במיומנויות הוריות. הם רוצים לדבר על הנושא של שיוך, איך הורים עושים שיוך לבעיות שלהם לילדים ומאשימים את הילדים בבעיות שלהם, ואיך הם מטפלים בכעס שלהם או בזעם שלהם מול הילדים. העובדה שהם לא יודעים להתמודד עם הלחצים האינסופיים שמופעלים עליהם בסביבה שבה הם חיים, והעובדה שאין תמיכה הדדית בין ההורים, ומדובר על התערבות שהיא התערבות קבוצתית. ומה שאני אומר זה ש, ואני לא אעריך בזה, שמדובר על משהו שהוא מאוד מושקע, למשל מהבחינה הזאת, שאתה לא יכול להעביר את התוכנית הזאת אם אתה לא מקבל תעודה שעברת הדרכה והכשרה מחייבת ואתה עובד לפי הספר. הספר הזה הוא גמיש, אבל יש ספר. כלומר, רעיון שכל אחד אומר, אני עושה התערבות משפחתית, לא תופס שם. אלא זה התערבות שיש לה כללים ודרכי עבודה ושלבים וטכניקות והיבטים כאלה שצריך ללמוד אותה ולעשות אותה. זה לא לקחת ולומר, אוקיי, היום אני עושה טריפל פי, אני אעשה טריפל פי, מחר אני, זה לא עובד בצורה כזאת. מדובר על השקעה מאוד רצינית, מדובר על הדרכה של עובדים, מדובר על תמיכה בעובדים, על מעקב אחרי מה שקורה וכדומה. הסוג אחר של תוכניות, וזה הסוג האחרון שאני אדבר עליו, זה הנושא של ביקורי בית. אנחנו כולנו מיד נזכרים בנוסטלגיה, בחיות טיפת חלב שהיו מגיעות למשפחות.
הנוסטלגיה זה כבר גם לא מה שהיה פעם, כי רק אנשים בגילי כבר זוכרים שהיו אחיות טיפת חלב, היום כבר זה הפך להיות לדרך חיים שהם לא חלק מהחיים של אנשים, ויש בהחלט מקומות שיש דגש מאוד גדול ומאוד מובנה על תוכניות עבור אחיות שעושות ביקורי בית. עכשיו לא מדובר על איזושהי פשוט בא לביקור בית כדי לראות איך, מה שלומך, אלא מדובר על ממש תוכנית מסודרת שכוללת תמיכה, מתן מידע, תמיכה בהורים, הדרכה בהורים, להורים, וגם איזשהו חיבור לשירותים בקהילה. זה בדרך כלל נעשה על ידי אחיות, ואחיות וכוח סמך, ויש על זה עדויות לא מעטות להצלחה, ויש פה דוגמאות של מקומות ממקומות שונים בעולם, שכולם משתמשים באותו רעיון, בעיקר בדגש על הגילים הצעירים מאוד, טרום לידה ומיד אחרי הלידה. אלו הן תוכניות שמאוד מושקעות בחלק מהמקומות בעולם ובחלק אחר לא. יש לי הרגשה שאצלנו זה בצד של הלא כל כך, אבל זה בהחלט נחשב, אם דיברנו קודם על פרומוטיב, ודיברנו על גורמים מגינים, זה לא חייב להיות רק במשפחות עם סכנה יותר גדולה. זה יכול להיות באופן עקרוני לכל המשפחות במנה מסוימת, ולמשפחות אחרות שנוצר איזשהו תהליך במנה נוספת, או לאורך זמן יותר גדול, ועל ידי כך אנחנו מורדים את הסטיגמה, הופכים את זה לחלק משירותי הרווחה הכלליים לכל הציבור. הרשימות האלה מפורטות שהגשתי לכם, אלו הם רק רשימות שעברו תהליך של בדיקה, שזה באמת עובד. Okay? וזה עובד, חלקן עובדות. Okay? לא כולם, יש הרבה מאוד דברים שלא עובדים, וכשבודקים, מגלים אותם. אצלנו לא כל כך בודקים, אז אין בעיה, הכל עובד. אבל השאלה שנשאלת, אוקיי, אז מה קורה אצלנו? אם זה כל כך טוב, למה לא? אז צריך לקחת להיות מאוד זהירים בעניין הזה, העובדה שתוכנית מסוימת עבדה בארצות הברית או בניו זילנד או בנורת קרוליינה או בערי האפלאצ'ים לא מיד הופכת אותה לתקפה אצלנו, אבל גם לא מיד פוסלת אותה. כלומר, אנחנו צריכים להתייחס לכל תוכנית לגופה. זאת השערה טובה מאוד שתוכנית של ביקורי אחיות אצל משפחות תעבוד גם אצלנו, אבל זה צריך בדיקה וצריך לעשות את זה בצורה שיטתית ומסודרת, בצורה גם שבודקת את עצמה ולא אומרת, טוב, זה ברור, מה יכול להיות רע שהחיות באות למשפחה? שום דבר לא ברור בדברים האלה וכל דבר צריך בדיקה. עכשיו, אחד הדברים, ואנשים כבר מכירים אותי שאני אומר את זה תמיד, כל דבר שבארצות הברית אפשר לעשות ב-100 שקל, אצלנו בארץ אפשר לעשות את זה ב-10 שקלים ואולי גם ב-2, וככה זה נראה. Okay. ולא פעם ולא פעמיים אומרים, אנחנו לקחנו את התוכנית הזאת, ונותנים לה את השם האמריקאי, והנה אנחנו מפעילים אותה כמו אצלהם, ואתה הולך ומסתכל, אתה אפילו לא, חוץ מהשם שתורגם לא רע בצורה יצירתית לעברית, אין בזה שום דבר מהתוכנית המקורית, אין שום הדרכה והכנה, אין שום שימוש באמצעים ובתוכניות, אין שום בקרת איכות, שום מעקב, וקוראים לזה תוכנית שהובאה מחול, תוכנית יעילה שהובאה מחול. אז כדי לעשות תוכניות, חייבים להשקיע בהם ולאורך זמן. אולי לא הייתי ברור. כדי להפעיל תוכניות צריך להשקיע בהם ולאורך זמן. כמה תוכניות אנחנו מכירים שהשקיעו בהם ולאורך זמן? יש לנו 10,000 פרויקטים, 700 פיילוטים, שלוש לשכות שהן מנסות, וכל פעם שאני חוזר, ויש לי את היתרון שאני חוזר 50-60 שנה כבר אחורה, אני שומע, כן, אנחנו בפיילוט, ואנחנו כבר, ואוטוטו, וכמה מהתוכניות שהיו פיילוט לפני 15 ו-20 שנה, הן באמת הפכו להיות תוכניות היום. ופה האחריות היא כמובן לא על עובד הסוציאלי בקו הראשון, אלא על אנשים שמעליו ומעליו ומעליו, ואם לא תהיה השקעה מסודרת בעניין הזה, זה כמובן ימשיך להיות עוד ועוד אותו דבר. וכל אחד לבד זה לא אותו דבר כמו עבודה משותפת ותהליך שנבנה אחר כך. אני רוצה לסיים, אני רוצה לחפש משהו חיובי להגיד לסיום הזה. Okay.
אני רוצה דווקא, אני חוזר דווקא המשפט האחרון, מוצא חן בעיניי בתור משפט סיום. אמרתי קודם שהתפיסה של מהי מניעה בעיניי היא לאו דווקא התוכניות המסוימות האלה. יש לנו תוכנית, יש לנו פרויקט, אלא עבודה יומיומית. העבודה הזאת גם של מערכת החינוך וגם של מערכת הבריאות וגם של העובדים הסוציאליים וגם של כל המערכת שדואגת לשירותים בקהילה, והמכלול הזה יש לו סיכוי לעשות הבדל לא פחות וכנראה הרבה יותר מאשר התוכניות המיוחדות. וזה מביא אותי לקהל שיושב כאן. כי זה שאני יושב כאן ואני עובד באוניברסיטה ואני נותן נאומים וזה זה קל. אבל ההשקעה הגדולה צריכה להיות בקהל הזה. והיצירת תנאי עבודה צריכה להיות בקהל הזה. כי המניעה שמתרחשת על ידי העבודה היומיומית והיכולת שלכם לבצע את העבודה היומיומית היא המניעה האמיתית. והעובדה שבאותו יום בנתניה, העובד הסוציאלי בדיוק לא הייתה במשרד, אולי בגלל שעשתה משהו לא פחות חשוב באותו רגע. אבל בחיפה, בכפר זרזיר ובעוד 36 מקומות הייתה עובד סוציאלית בדיוק באותו יום, בדיוק ברגע שמנע את הסיפור שאנחנו אף פעם לא שמענו. ומה שאנחנו צריכים להתמקד זה לא רק על אותו מקרה הזה. אגב, לא נעים לי להגיד, מקרים כאלה יהיו עוד. השפיץ של התפלגות תמיד קיים. ולנסות למנוע במדינה של 7 מיליון, 8 מקרי רצח או 10 מקרי רצח בשנה, זו משימה מאוד מאוד קשה שבכל העולם נכשלים. אבל יש לנו את כל המאות אלפים האחרים. יש לנו את כל העובדים הסוציאליים שעושים יום יום עבודה שמונעת שהמספר הזה יהיה יותר גדול. ושם אנחנו חייבים להשקיע יותר. אז כשמדובר על הפגנה בנושא של משכורת, זה מאוד רלוונטי. זה מאוד רלוונטי למקום שהחברה שמה בדיוק את אותו דבר שמונע את האירועים האלה, ולא על ידי איפה שהטלוויזיה, אלא דווקא איפה שהטלוויזיה לא נמצאת. ולכן אני, אחרי כל הטענות ומענות והביקורת, שהיא 99.9% מופנית לאנשים שאחראים עליכם, לאנשים שאחראים עליכם כאן, ואנשים שאחראים עליהם מעל, הם האנשים שיכולים לעשות את זה, אבל גם אנשים כמוני, שיושבים בצד, שדופקים עובדים סוציאליים, ומצביעים למפלגות שלא צמים על עובדים סוציאליים ולא על אנשים עניים, גם אנשים כמוני הם חלק מעבודת המניעה שלא נעשית. אז אני, אולי בבחירות הבאות אני אצליח לעשות משהו יותר טוב. תודה רבה.